משם ואני מכאן. אנחנו נמצא את השיט הזה ונזרק אותו מהחלון. צריכה להיות פרפו של הרכבת. יש? הרכבת משנה כיוון. אני לא נגעתי בכלום. מה הולך פתאום? שינינו כיוון. זה טוב, נכון? אין לי מושג. נו, הצלחת להשתלט על המערכת? בואו דבר. יש להם פחות משש דקות עד שהם מגיעים למחסום. איזה מחסום? יש גם מחסום בטון בקריבח שהתקינו לכבוד הטקס. הם בחיים לא הספיקו להזיז אותו. שש דקות? במהירות הזאת גם יכול מאוד להיות שפחות. מישהו שומע אותי? שינינו כיוון, זה בסדר? הלו, מה קורה לכם? למה אתם לא עונים? תקשיבו, יש לנו פחות זמן ממה שחשבנו, קצת יותר מחמש דקות. לפני שמה יקרה? לפני שתהיה התנגשות. אתם חייבים למצוא את הדיסק הזה ולהשמיד אותו כדי שנוכל להשתלט על התנועה של הרכבת מרחוק. אנחנו על זה. מפקד. שומע. תפנו את כל האנשים מקרליבך, צפי להתנגשות בעוד 4.5 דקות. אולי פחות. כולם כבר יודעים. זה פה, אני מרגישה את זה. כן. אל תזוזו לשום מקום, בסדר? תישארו עם אורית. אוקיי. ביי, אור שלי. ביי, אמא. אני אוהב אותך. בואו, רוני, אין זמן לזה עכשיו. זה חייב להיות פה איפה שהוא. השוטרים לא מצאו כלום בחצי שעה. למה שאנחנו נמצא משהו בארבע דקות? מיד הגיע לידינו הסופי. תחנת קרליבך, אנשבו במקומותיכם. תום, אני חייב להגיד לך משהו. עכשיו? כשאמאלי עזבה את האוטובוס, אני רסתי אחריה. אתה אמיתי? מה המעלה קשורה עכשיו? תום, תקשיבי, בבקשה. אמרתי לה שאני מצטער. אבל אני חושב שאני מזוהה במקום אחר עכשיו. זה מישהי אחר. עכשיו אתה מישהי אחר. אתה תזמון יש לכם. מצטער. בא לי ועוד אשמתי לספר לך. גם אני מצטערת. כשהבאתי אותנו לפה, כשנתתי להם את הדיסק, אני ממש מצטערת, רוני. אני שמח שאני פה איתך. מעדיף להיות איתך בטאוזה עכשיו, מאשר בכל מקום אחר מחוץ לרכבת. מחוץ לרכבת! ברור! בדוק שניק.